שלום חברים, אני הולכת ללמד אתכם איך משיגים את הסקין הסקאמר הזה בחינם, מתנה לגמרי. קודם כל כנסו למשחק הזה, גרו גארדן. השיטה הזאת זו השיטה הכי קלה שתלמדו בחיים שלכם. זה לא לעשות שום דבר. תסתכלו, אם אתם הולכים לפה, יש שם את זה. תלכו לזה, תלחצו על זה. תמיד תלחצו על האפשרות הראשונה. תמשיכו. תלחצו עוד פעם. עוד פעם. עוד פעם. עכשיו את השני. תקלו, נשאר לי את הסקין. עכשיו אני רוצה הפרופיל שלי. זה אמור לשנות, זה באג, זה כבר שינה לי בעבר. אני תכף מכינה את האותיות שם. אז הבנתם? עשיתי את זה בעבר, זה פשוט בגלל שאני מחקתי כבר את הסקין הזה אצלי, אז זה לא הביא לי את זה. אז תעשו בדיוק כמוני, וזה ייתן לכם את הסקין הזה.